בואו נדבר על הכסף שלנו. שימו לב לשיחה הבאה. בוקר טוב לדבי קצב, יועצת כלכלית אישית. בוקר טוב. יש נושא נושא הבוקר, את רוצה לדבר על אני משתדלת, כן. תמיד לביא נושאים נושאים. תעודת הזהות הבנקאית נכון. יצאה לדרך והיא תסייע לכל לקוחות הבנקים שיעשו בה שימוש. זה נשמע טוב. ככה אומרים. אוקיי. אז קודם כל בוא נבין מה זה למי שבכל זאת פספס את התשדירים שיש בימים האחרונים גם ברדיו ובאינטרנט. זה איזשהו דוח חדש שהפיקוח על הבנקים מכריח את הבנקים בעצם להוציא בכל 28 בפברואר בכל שנה מעכשיו והלאה. זה בעצם, זה נקרא תעודת זהות בנקאית, אבל זה מדובר בדוח, דוח שנתי ש... נשלח לכל לקוח במערכת הבנקאית או דרך אתר האינטרנט של הבנק באזור של ההודעות. אחת או... לשנה? אחת לשנה. כן. או בדואר למי שלא מחובר או מי שלא פותח את ההודעות באתר. אוקיי? דוח שנשלח ללא עלות. הוא דוח מקוצר. באתר אפשר גם למצוא את הדוח הארוך יותר. זה קצת תמוה בעיניי שאת אומרת ללא עלות. הרי כל דף, כל חצי דף, הם מבינה? לוקחים כסף. אז הפעם זה ללא עלות. וואו. מה שכן, באחד המקורות שקראתי, אני פשוט מצאתי את זה באתר, גם את הקצר וגם את הארוך, כמובן, הוצאתי, הורדתי, לא, בלי שום בעיה. באחד האתרים שקראתי, יכול להיות שזה טעות, היה כתוב שאם את רוצה דוח ארוך יותר, כנראה בדואר, אז זה כן יעלה, לא כתוב כמה, אבל בוא נגיד שלא צריך את זה, באמת אפשר לקבל את זה בחינם לגמרי דרך האתר. עכשיו, אני מניחה שהמטרה של הדוח הזה, או של בנק ישראל, היה לתת איזשהו דוח שיהיה קצת יותר קרי אולי מהדוחות הרגילים שאנחנו מקבלים מהבנק, משהו קצת יותר תמציתי של הנכסים והתחייבויות, ריביות, על פקדונות, על אשראי, על עמלות וכל הדברים כאלה. והרעיון היה שאם הלקוח יקבל ויפתח את הדוח הזה, שהוא כביכול קל להבנה, אז הוא יוכל להבין פתאום, אולי גם בפעם הראשונה, כמה הוא משלם על העמלות וריביות, ואז יוכל כביכול ללכת ולעשות שופינג בין בנקים שונים, אם הוא רוצה, אם הוא חושב שהוא משלם יותר מדי, כדי לקבל תנאים טובים יותר בבנק אחר, ואולי להבין גם בפעם הראשונה אם הוא מוציא יותר מאשר מכניס, או ההפך, ומה מצבו בהלוואות. עכשיו, גם לפני כמה שנים, כשהתחילו לדבר על הדבר הזה, זה היה אמור לכלול לדוח הזה גם את דירוג האשראי של כל לקוח, שהוא נושא מאוד מאוד שונה במחלוקת, ולא נכנס לדוח הזה כרגע. עכשיו, אני באמת פתחתי את הדוחות האלה, גם שלי, גם של לקוחות, הסתכלנו ביחד, ונורא התרגשתי, אמרתי, וואו, עכשיו אולי אני אראה פה משהו ככה מדהים, שלא ידעתי קודם, וכמובן שהתערבבתי, אני חייבת להגיד. זה, קודם כל, זה לא קל להבנה כמו שאולי יכלו לעשות את זה, אוקיי? אז עדיין צריך להתעמק ולהבין מינוחים, זה לא באמת כל כך פשוט. לדעתי, רק מספר קטן של אנשים יצטרכו לקרוא את הדוח הזה, ומספר קטן יותר מתוכם יקראו ויעשו משהו, למשל יגידו, וואלה, רק עכשיו אני מבין שאני משלם הרבה על עמלות, ואני הולך עכשיו לעשות שופינג, אוקיי? או אני אשנה את ההתנהלות הכלכלית שלי, כי אני באמת מוציא יותר מאשר אני מכניס. ואגב, כל המידע הכלול בו נמצא כבר היום באתרים של הבנקים. מי שרוצה לדעת מה מצבו, לא צריך לחכות לפעם בשנה הזאת, לחכות לדוח הזה. באמת, כל המידע, שום דבר לא הפתיע אותי. הכל, מי שמנהל את החשבון שלו כל הזמן, יודע את הדברים האלה. ומי שלא מנהל, אני לא חושבת שהדוח הזה יגרום לו פתאום מתחיל כן, לנהל. כן. מבינה? אולי לאחוז מאוד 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 קטן של אנשים, שאת יודעת, אולי זה גם טוב, אני לא מזלזלת בזה חלילה, אבל עדיין זה לא איזושהי מהפכה. עכשיו, הוא גם לא יורד לרזולוציות של היכן הצריכה מיותרת, שמן הסתם מאוד קשה לעשות את זה ממקריאה של חשבון בנק בלבד גם ככה. אם כבר, אז אולי חשבון הכרטיס האשראי יותר מספר את זה. כמובן הוא לא משקף, הוא משקף רק חלק מהתמונה הכלכלית שלנו, הרי לרבים מאיתנו יש או גם חשבונות נוספים מבנקים אחרים, או אנחנו מתנהלים הרבה במזומן, מקבלים תשלומים במזומן ולא הכל מפקידים, או מקבלים מתנות כספיות, או יש כרטיסי אשראי חוץ בנקאיים, את כל הדבר הזה הוא כמובן לא משקף, אז הוא רק משקף חלק מהתמונה הכלכלית שלנו. יש לו גם פרטים שגויים שלא ברור איך צריך לעדכן אותם, אם אני עכשיו צריך לפנות לבנקאי שלי, ויש טעויות. כמו אפילו בשמות של בעלי חשבון, יש כאלה שיש להם חשבון, היה להם חשבון עם נגיד בן אדם שנפטר, ועדיין בן אדם שנפטר כבר לפני כמה שנים מופיע שם, שזה נורא מוזר. יש שם גרפים של הכנסות והוצאות, שמספיק שיש לך חודש אחד שקיבלת איזה
הכנסה מאוד מאוד גבוהה, אז כל הגרף מתעוות, כי שאר החודשים נראים קטנים כאלה, ואת לא יכולה לראות כלום, כל הסקאלה משתנית. בקיצור, די מאכזב. עכשיו, מי שעוקב אחרי התקציב שלו באופן שוטף, כשהחשבון בנק כאמור הוא רק אחד המקורות, שום דבר בדוח הזה לא אמור להפתיע אותו, ומי שלא עוקב, לדעתי, כמו שאמרתי, הוא לא מה שיגרום לעשות את השינוי ולהתחיל לעקור ולהתחיל לעשות שינויים כלכליים. אולי אחוז מסוים וקטן של אנשים, זה יהיה הקש שישבור את גב הגמל והם יתחילו לעשות משהו. חוץ מלדעת שזה קיים, אני באמת לא רואה איך זה יעשה שינוי מאוד גדול כשציפו לו. חבל שלא שאלו את הדעת הלקוחות. לדעתי, אם שואלים את הלקוחות, היו מקבלים תשובות. ממתי שואלים לקוחות? הרבה יותר, כן, של דברים שבאמת מפריעים בבנק בכלל ובדוחות שלהם, ואז היינו מקבלים תמונה הרבה יותר טובה. חבל. כן, חשבו להועיל, כן. אבל לדעתי לא, תראי, יכול להיות שאני שוגע, אבל זו דעתי, ואני, תת, אני מחוברת לשטח. את מבינה, את מבינה עניין, אז את... ואני מחוברת לשטח, כן, כן, כן. זה לא מה שגובה אנשים בשביל ההתנהלות שלהם. טוב, אבל טוב שבת לידיעתנו, זה חשוב. כן, יש הרבה שונים שקורים בזמן האחרון, אני באמת, יש לי פה הרבה נושאים לפינות הבאות, אז נמשיך. בהחלט, תודה רבה, דבי קצב, יום נהדר. גם לכם, ביי ביי. Go ya my dog, hey lad.